מתנגדי הגיוס לצהל בקרב החרדים יקבלו בשבוע הבא חיזוק מעניין. האדמור מסתמר יגיע לארץ וכתבנו יאיר שרקי. זה לא סתם ביקור, הוא בא עם הרבה מזומנים ויש קריטריון ברור למי יקבל אותם. נכון מאוד קרן, צריך להסביר. האדמור מסתמר הרב זלמן לייב טייטלבום עומד בראש אחת החסידויות הגדולות והעשירות בעולם. אנחנו רואים אותו על המסך בבגדים לבנים. בארץ הקהילה שלו לא גדולה, אבל בארצות הברית מדובר בעשרות אלפים, גם שלו, גם של אחיו. הדגל המרכזי של חסידות סאטמר, מי שמכיר, זה התנגדות לציונות ולמדינת ישראל. ולכן, באופן שגרתי ושוטף, יש לו קרן מיוחדת שתומכת במוסדות שלא לוקחים כסף מהמדינה, מוסדות חרדיים. אלא שלקראת ביקור בזק, שעורך ביום שני הקרוב, 24 שעות לרגל שמחה משפחתית, הוא משגר, מזכירו משגר לראשי הישיבות בארץ ישראל את המכתב הבא. אנחנו יכולים לראות אותו על המסך. במיוחד ביקש רבנו רשימה מהישיבות על טהרת הקודש, שהראשי ישיבות אוסרים להתייצב לצבא גם לקריאה ראשונה, כלומר לצו ראשון, בניגוד לרוב תלמידי הישיבות החרדים שכן מתייצבים לצו הראשון ואחר כך מקבלים דיחוי, ובפרט לאותן הישיבות אשר בחוריהם נתנו גבם למקים והושמו במאסר בגלל התייצבות, או בשפה בעברית נגיד את זה, בחורי ישיבות שיצאו להפגנות, חטפו מכות בהפגנות נגד הגיוס, אליהם הוא רוצה לתרום, משום שרבנו רוצה לקבץ סכומים גדולים מהנגידים פה, בארצות הברית, לתמוך בהם. עכשיו המכתב הזה קרן מצטרף לפרסום באתר כיכר השבת, לפיו האדמור מתכנן להביא גם כסף לקמפיין נגד החיילים החרדים. אז אנחנו יכולים קצת לשפוך על מי עומד מאחורי כל המערך הזה, מערך די חזק, כסף שמגיע מחול, אם תרצי זה הגרסה החרדית של הדוד מאמריקה. כן, מעניין מה ברשות המיסים היו אומרים על העניין הזה. תודה, יאיר.